חלק מהעם. אז אתה מוציא חוק שאסור לי להתחתן עם גרמניה, איפה חופש הפרט? לאחר ליל הבדולח קם רבי אלחנן וסרמן, מגדולי תלמידיו של החפץ חיים, פרסם מאמרים בכל העיתונים. אמר, רבותיי, את היד החזקה ראיתם, את הזרוע הנטויה ראיתם, אתם מחכים גם לראות את החימה השפוכה? האם לא הגיע הזמן שתבינו שזה יד אלוקים? היהודי שעמל לסלק בעצמו את התפילין, לזרוק בעצמו את הציצית, לגזור את הזקם ואת הפאות, לראות כמו גוי, ותראו, לא, לא, אתה תלבש טלאי צהוב, יהודי היית ותישאר. אתה לא רוצה ללבוש ציצית, תלבש טלאי צהוב. לא יעזור לך כלום. אתה לא מוכן להיגאות ביהדותך, אבל יהודי תישאר. תראו את הדברים. הלא זה נוגד את כל מה שעשו עמי תבל בעולם, כשעם גדול מנסה לבולל עם קטן. ההלם הגדול ביותר היה, שקראתי בספרו של אותו יימח שמו היטלר, אתם מכירים את המאבק. הרפורמים טענו שיהדות היא דת ולא לאום. לכן הרפורמים היו האויב הגדול ביותר של הציונות. כי הציונות טענה שיהודות היא לאום ולא דת. זאת בעיה של נאמנות כפולה מה שקורה. אם כן, הרפורמים טענו שהם דת היהודים. והם היו השליטים בגרמניה, כל היהדות. כותב היטלר, איך יכול להיות שיהודים הם דת? הם הרי בכלל לא מאמינים בעולם הבא. הם בכלל לא מאמינים באלוקים. איך הם אומרים שהם דת? הם לא, ועוד איזה לא. אתם מכירים את התפיסה, גרמני בן דת משה, צרפתי בן דת משה. אני אקריא לכם עכשיו משפט. אין לתאר אמונה דתית הנדרת הכרה בשערות הנפש לאחר המוות בצורה כלשהי. איך יכול להיות מפלגות אתאיסטיות יהודיות? הוא אומר, אתם לא דת, אלא לאום, לאום, תלכו מכאן. אל תשתלטו עלינו. הרפורמים יצרו את הנוסח של גרמני בן דת משה כדי לתת לגיטימציה, יכול להיות קתולי, פרוטסטנטי, מוסלמי וגם יהודי. זה דת, זה לא לאום. אבל אתם בכלל לא דתיים, סליחה. איזה דת יש לכם, אתם לא מעניינים בשערות הנפש. תדולן באלוקים. אותם אבות האנטישמיות המודרנית כותבים באמצע המאה ה-19. אתם היהודים הרסתם לנו את התרבות, לימדתם את הנוער שלנו לא להאמין באלוקים. לימדתם את הנוער שלנו לחיות חיי פריצות. לא מוסר, זה נגד האופי שלנו. מי אתם שתתערבו לנו בתרבות שלנו? וזה למעשה כותב וגנר בספר המפורסם שלו. אני מודיע לכם עכשיו חד משמעית. אני קראתי את הספר של וגנר מילה מילה, עם כל המאומה סביבו. הוא לא כותב שום דבר נגד היהודים. מילה אחת לא. הוא כותב ותוקף בשצף קצף יהודים שמנסים להתחפש לגרמנים ומנסים להיות אנשי תרבות גרמנית, משוררים ובעיקר קומפוזיטורים, ומחסלים את התרבות הגרמנית מבפנים. כי הוא כותב ככה, היית יהודי, תישאר יהודי. גם אם תמיר ידתך, גם אם תשתמד, אתה בעל מנטליות, בעל אופי יהודי וכזה היית. אם צחק אותה ככה, אין בעיות. הוא כותב מהחרדים, אני לא אוהב אותם, אבל לא מפחד מהם. מהרפורמים אני מפחד. מאלה שהמירו את דתם הכי הרבה, כי הם מחופשים.
זה מה שהוא כותב. אתה מנדלסון, אמרת את דעתך? היית יהודי, תישאר יהודי, הבעיה שלי איתך, כותב וגנר, שאתה רוצה ליצור מוזיקה גרמנית, את זה לא תצליח לעולם ועד. כי אין לך גאווה גרמנית. אצלנו זו גאווה להרוג, כן. כמה כותבים? ואתם יהודים רחמנים, אז מה אתם רוצים איתנו? זה כאן מאבק תרבותי. ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. כל זמן שהיינו עם השם, הגויים קינאו בנו. הגויים למדו מאיתנו. מאיפה למדו את הנצרות? מאיפה למדו את כל התרבות שלהם? בימי הביניים האפלים. 80% מן הספרות הרפואית בעולם כתובה בעברית. עברית, עברית, תקשיבו טוב. השפה הבינלאומית של הרופאים הייתה עברית, באותיות מרובעות. וזליוס, שכתב את ספר האנטומיה הראשון ברפואה המודרנית, ב-1640. הספר כתוב בלטינית, אבל בסוגריים המונחים כתובים בעברית באותיות מרובעות. כמו שהם כותבים בסוגריים באנגלית, ופעם בגרמנית, ופעם בלטינית. עם ישראל, כשהוא שומר את עצמו ואת כבודו ואת זהותו, זוכה בגיבויו של אלוקים עד הסוף. עליון על כל העם הארץ. שאל אותי פעם, אחד באמת שעבר את השואה, תגיד לי איפה היה אלוקים? שאלתי אותו, רגע, לפני השואה אתה האמנת באלוקים? אומר את האמת, לא, אני הייתי סוציאליסט, מרקסיסט. אמרתי, אם הוא לא היה לפני השואה, אז הוא גם לא היה בתוך השם, מה אתה שואל איפה הוא היה? מה יעשו ילדים? לקחו אבנים, תקלו לזרוק על אבא שלהם על הראש. ארכו, מה יעשה? זה מרוב, הרבה ילדים, ברח מהבית. ברח מהבית, הגיע זאב, הגיע אריה, הגיע שודד, הגיע עולם תחתון, הגיע סדיסט, שבר להם את העצמות, הרג אותם, עינה אותם. אחרי זה כבר אבא, איפה היית? איך אפשרת לסדיסט להיכנס הביתה, לפושע, לרוצח, לאריה, לנחש? הוא אומר, ילדים יקרים, אתם גירשתם אותי מהבית, צרקתם עליי אבנים. מה יכלתי לעשות? אבל את השאלה איפה היה אלוקים משואל? אנשים שלא מאמינים בו. אנשים שעשו ועדיין עושים את הכל כדי לתת את האבא להיכנס הביתה. האבא, שהקים את העם, טיפח אותו, שמר עליו 3,500 שנה. אז מה אתה שואל איפה הוא היה? קצת קונסנס. אני לא מדבר כרי לא אמונה, לא על פנאטיזמוס. אתה לא מאמין באלוקים עם בעיות. אז מה אתה שואל איפה הוא היה? כך הפוך, ותראה מה אלוקים כתב. אם תגרשו אותי, תשלמו על זה מחיר יקר. ואנוכי אסתר אסתיר פניי מהם ביום ההוא, והיו לאכול. אם אני לא אהיה, יאכלו אתכם כל הזאבים, ככה. אמר, אני אסתיר את פניי, אתם לא רוצים אותי? אין בעיות, אז אני לא נמצא. אם אני לא נמצא, כל התומעה, כל הרשעים יצאו החוצה, כי אין להם פחד. אבל אומר הפסוק בתורה, וראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא עליך ויראו ממך, יפחדו בך. יפחדו בך. ונכון, של רגע, אבל היו גם יהודים חרדים וחסידים וצדיקים. נכון, בטח שהיו. בטח. אבל מה היה הרוב? מה היה הרוב? יש נתונים ברורים וחד משמעיים. גרף כזה, בין מלחמות העולם, ממלחמת העולם הראשונה, עד מלחמת העולם השנייה, נסיקה כזאת. קובנה, עיר מפורסמת, בתורה, בירת שמיים. בשנת 1938 כמעט כולם נסעו לעבודה לשבת עם אוטובוסים.
לא משנה איפה. אפשר לקבל את הנתונים אחד משמיעים של רשת בתי הספר. בפולין, בגרמניה, באוסטריה, בכל מקום. יש לי את הכל. זה לא פעם ראשונה. הרב שך זיכרונו לברכה. עמד לפני 15 שנה על במה לפני אלפי אלפי אנשים, זה מופיע כותרת ראשית בעיתון אחר כך. אמר, אני מזהיר אתכם, תרשמו. עומד כאן יהודי שעבר את גיל 95, ואומר לכם, תהיה עוד פעם שואה. תרשמו. עמדו רבנים ואמרו לכם, 150 שנה צחקתם, בזתם, לעקתם, אימפוסיבל. היו היה. אנחנו יושבים על חבית אבק שריפה, אומר, עם שעון מחובר, הוא מתקתק. מתי זה יצלצל, אני לא יודע. גם אז לא ידענו. ידענו שזה מטען. גם חבלן שמגיע לפתוח איזה מטען חבלה, הוא לא יודע מתי. הוא שומע קליק קליק, רואה את החוטים מחוברים, הוא יודע איזה מטען. הוא מנהל מאבק נגד הזמן. ואיך אמר הרב שך? אבל כך אמרו גם 200 שנה לפני השואה, סליחה, היא לא באה בהפתעה. לכן אמר אחד מגדולי הדור, הרב יצחק קוטנר, שנשאל בשעתו בראיון ג'ויש פרס, האם היהדות החרדית מקבלת את הביטוי שואה? הוא אמר, לא. אנחנו קוראים לזה חורבן יהדות אירופה. ההבדל בין לבין הוא כך, בעברית, המילה שואה היא דבר בלתי צפוי, בלתי מובן, בלתי ידוע. בום, רואי כאן. חורבן זה תהליך מתקדם. אתה רואה את הבית עם סדקים, במהנדס אומר, תשמע, אם לא יתקנו, זה ייפול. מתי? עוד שנה, עוד 4 שנים, אתה יודע. זה לאט לאט מתפורר. אמר הרב רוטנר, זה הצפוי. זה סצנריו שכבר קרה כמה פעמים. חורבן. קשה, כבד. היום, שלא היה כדוגמתו, אבל לא בלתי צפוי. יש נוסחאות. כמו שמהנדס פיזיקה, או כימיה, או בניין, יכול לתת לכם נוסחה. מתי ה-TNT יתפוצץ, מתי בניין יתפוצץ, מתי דוד מים יתפוצץ, אם תהיה בו כך וכך כמות מים וכך וכך אטמוספירות לחץ. יש חוקיות בפיזיקה. יש גם חוקיות בעולם. חוקיות. אקריא לכם מתוך ספרו של רוזנבוים, ספר מאוד מפורסם שתורגם להרבה שפות. היטלר מסע על שורשי הרשע, בעמוד 32. הופעתו הקצרה והעקובה מדם של המשטר הבולשביקי הקשוח במינכן, שקם לאחר המשטר הסוציאל דמוקרטי של אייזנר שנרצח, שגם בו כיכבו בנהיגים יהודיים, המשטר הבולשביקי קצר הימים נודע לשמצה בגלל ההוצאות להורג המזורזות של כמה לאומנים ימניים מכובדים. שמימנו את לידתה של מה שהייתה לימים מפלגה הנאצית. כל אלה הניעו את לוקאץ' לטעון שאפשרי לפחות, כי מה שגיבש והפך את היטלר, הבוסר להיטלר מחרחר מלחמה, זה אותו חורף. נחזור. אמר מרקס, אם תדעו לכם, הביטויים האנטישמיים שמרקס כתב לא היה דומה להם. קפקא. פרנץ קפקא עבר תהפוכות בחייו. יש מכתב מאוד מפורסם שמצאו אצלו. באותה תקופה של שנאה עצמית.